שלום לכולם. היום אני מתחיל סדרת סורווייבר חדשה עם איזשהו בתיבות בונוס יש דברים שווים. תסתכלו. 5 יהלומים. זה כל מה שצריך. כאילו זה מאוד כזה שיש 2 תיבות בונוס. את התיבה הקודמת שברתי מצאתי איפשהו וזרקתי את 4 לפידים למים וגם את העצמה. אז תסתכלו, הוא צם יהלום. זה מה שקבעתי בראשונה. הראשונה זה הדברים הלא שווים. 10 חיצים, 5 יהלומים, שריון מיהלום, אמרלד, קשת, 2 מקלות ו3 לחם. תקלו את זה. איי! קשה לי הזוז שאני מצלם. וכן, אני משחק ב-1.8.1. רגע אחד. אני חושב ששכחתי שם משהו. ידעתי. אוכל. ומישהו שואל מה זה האוכל הזה? קוקד מטון. אז זה ככה, נכון? כולכם רגילים שמכבשה מקבלים רק צמר. אז ב-1.8 מקבלים מכבשה גם צמר וגם אוכל שאפשר לחמם. תסתכלו, ניקח את הכבשה הזאת. איפה היא? היי, רגע, אני עושה את זה סרטון קצר, תקציר לסדרה. וואלה, איפה היא? אוי מה, תודה. קיבלתי. אז ככה. עושה, מה ההבדל? זה ראומוטן, מטן, וזה קוקד מטן. ההבדל ביניהם זה שזה פשוט מחומם בתנור, זה לא. קיבלתי צמר.